כשיצחק אבינו מברך את יעקב, הוא מברך אותו, ויתן לך אלוהים, ניטל השמיים, ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, וכו', ברכות, השתחוו לך לאומים. למה יעקב מקבל את הברכות האלה של ניטל השמיים ומשמני הארץ? מכיוון שיצחק הוא הראשון באבות שזורע, וגם רואה ברכה גדולה. אצל אברהם אבינו יש לו מקנה גדול, כן? כך אומר אליעזר, יש לו סוסים, חמורים, זה, הכל יש לו, אבל הוא לא מדבר על עבודת הקרקע. אבל יצחק הוא עובד קרקע, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא מאה שערים, ויברכהו השם. עד כדי כך שהברכה גדולה זה פי, מה זה מאה שערים? פי מאה ממה שמקובל. אני המון שנים חשבתי שזה דבר דמיוני, מה זאת אומרת? איך יכול להיות? אבל לפני כמה שנים ראיתי, היינו בטיול עם כל המשפחה בגליל העליון, והיינו בשדה חיטה. ספרנו שמה שמכל חיטה צומחים אלפי גרגירים. לא יאומן, אני יודע שזה נשמע דמיוני, אבל ככה היה. וזה פי מאה יותר ממה שהיה לפני מאה שנים פה בארץ, כשהגיעו יהודים, בכל חיטה היו צומחים 20. ברוך השם, מתקבלת הברכה של יצחק, ונזכה לראות אותה עוד ועוד.